צ'יטים ולבוא לשרת דיסקורד שלי ולהפחיד ילדים. שט, מה קורה פה, אחי? כולם אומרים לי, צא. שום צ'יטר לא מפחיד אותי, ואם יש צ'יט... אכלת שקם יא אפס! אחי, איך עשית את זה? אתה אפילו לא הלכת לבית שלך! אוקיי, עכשיו אני בודק מי אתה, בוא נראה מי אתה. במילה אחת לא במקום, אני מקריף לך את הבית, חבל. אני מפרסם לכולם איפה אתה גר. אני אישית הכי דואג שלא נשאר לו בייס. טוב, דה כהן, אני יודע שאתה תוריד את הוויס צ'ינג'ר. הלו, אחי, אתה רוצה טרייד? אתה רוצה טרייד? כן, אחי, אתה רוצה בבייס שלי או בבייס שלך? לא קובעים שונה. רגע, מה זה הקול הזה? זה הקול שלך? כן, זה הקול שלי, למה יש בעיה עם הקול שלי? לא יודע, אחי, אתה נשמע קצת מוזר, אחי. אתה רוצה אופי לך? אצלי. למה כל שתורשים לי אוהד? בואו נבדוק אם זה אוהד, אחי, אני יכול להתקשר לאוהד. אתם רוצים שנתקשר לאוהד ונראה אם הם מדברים ביחד תוך כדי? הלו. דבר רגע, אתה שומע אותי? כן, אני שומע אותך, מה אומר? אוקיי, אחי, זה לא אוהד. איך קוראים לך ברובלוקס? הלכתי לך את השם שלי בפרטי. למה קוראים לך ריל האקר? לא יודע, זה השם שלי. אחי, נתתי לך גישה לשרת שלי, אתה יכול להיכנס? אין, אני נכנס. על מה אתה רוצה טרייד? בוא תראה, יש לי דברים טובים. מה זה, אחי? למה אני אתה... פה. למה אתה... כאילו, מה קורה פה איתך, אחי? אתה... מה זה מה? היה? למה אתה יורה בי, אחי? מה קרה? למה אתה יורה בי לא באמת יודע. במקום, אחי? אני יכול להביא לך פופות ספוט 25 מיליון, ובתמורה תביא לי 6-7 וקרואסדילה קרוקודילה? סבבה. אני מרביץ לך, די להרביץ לי. אחי, מה אתה יורה עליה? אני לא רואה את זה. אחי, מה? למה יוצא לך? וואי, בוא נעשה את הטרייד, אחי, לא הבנתי. מה היד, אחי? לא יודע, ככה זה. אחי, אתה ממש מפחיד. איפה אתה? אחי, למה... אני פה, אתה לא רואה אותי. אתה משתגר לי במפה הזה, קצת מפחיד. אחי, איפה אתה? איפה אתה? אני אפגע בך, שתבין איפה אני. אתה רוצה שאני אפגע בך? איפה אתה? אני עכשיו בבייס שלי. שט, מה קורה פה, אחי? כולם אומרים לי, צא. אחי, אני נראה לכם שאני בורח מהבן אדם הזה, אני שובר עוד לו את כל הבייס. שום צ'יטר לא מפחיד אותי, ואם יש צ'יט... אין, אתה מוכן לפתוח את הבייס שלך? הבייס שלי פתוח מזמן. אוקיי, הבייס שלי נפתח עכשיו, כן. לא, עדיין אני רואה אותך בטלפורטים, אחי, אבל... הנה, אני מרים. אחי, איך אתה מרים לזה ואתה לא היית ליד זה? אכלת שקם יא אפס! אחי, איך עשית את זה? אתה אפילו לא הלכת לבייס שלך! אכלת שקם! אתה לקחת לי את הפופות ספוט, אתה יכול להחזיר את זה? יש לך הוכחה? אז יש לי הוכחה, הוא היה לי בבייס ועכשיו יש לך אין לי הוכחה אותו. שלקחתי. הוא היה לי בתוך אני הבייס, צריך- ועכשיו אין לי אותו בבייס. לאן הוא נעלם? אתה העלמת אותו. אני העלמתי אותו. בכוחות המחשבה, אני עשיתי פוף ונעלם. אתה יכול להיכנס אליי לבייס? כן אחי, ברור אני יכול להיכנס לך לבייס. אבל אתה לא גונב לי או משהו, נכון? אחי, כנס לבייס, תן לי לראות אם לקחת או לא. טוב, אני בודק. נכנס אחי, נכנס. אחי, איפה הפופות שלי? כן, אמרתי לך, לא לקחתי שום דבר. אחי, אתה היית עכשיו בבייס ואתה לקחת את זה, זה היית אתה! אתה טוען שלקחתי לך עוד ספוט. ברור שאני טוען, אני בטוח שאתה לקחת לי פופות ספוט, איפה הוא? אחי, שחרר את המיאון! למה נתת לי בלוק? אין בעד שט, סבבה. הוא מטיל פה פחד, אחי, על ילדים בשרת דיסקורד שלי, ועושה את הדברים האלה, אני לא יודע אם זה צ'יטים, אני לא יודע איך הוא עשה את זה, הבן אדם העלים לי את הפופ אוטספוט מהבייס, אני אפילו לא ראיתי אותו הולך. אם אחד כזה נמצא בשרת דיסקורד שלי ומפחיד ילדים קטנים, אני אישית הכי דואג שלא נשאר לו בייס, וגם ספק אם יישאר לו משתמש אחרי הטרייד הזה. תבוא אני לבייס! נכנס. למה שמעתי שיגור שלך רגע בתוך הבייס שלי? כי שיגרתי את הדמות שלי ליד החתול, אתה רוצה טרייד או לא? אוקיי? Quesadilla crocodila. אחי, מה זה? למה אני לא יכול לזוז? תגיד לי אתה, למה אתה לא יכול... אוקיי, עכשיו אני יכול לזוז. Quesadilla crocodila. לא הבנתי, למה אתה מנסה לגנוב לי? למה אתה יורה בי? מה? לא הבנתי, למה אתה מנסה לגנוב לי, אחי? אחי, אתה בכלל לא פה, ולמה אני כל פעם... למה? אחי, מה זה, אחי? תשחרר אותי, נו די! למה אתה מנסה לגנוב לי? תפסיק לגנוב לי. אתה מפסיק לגנוב לי? אחי, אני לא... די! אוי ואבוי לו, אחי. אוי ואבוי לבן אדם הזה. שהעז להתקין צ'יטים ולבוא לשרת דיסקורד שלי ולהפחיד ילדים. אוי ואבוי לו, אחי. כן, אחי, אתה רוצה לעשות טרייד לג'יט או לא? רוצה. אוקיי, אז יאללה, מה אתה רוצה? למה אתה מרים את המיאול? למה אתה מרים את המיאול? למה אתה אבל מרים הבייס את שלך גם המיאול? ככה היה נעול. מה, אני יכול לעשות טלפורט לבייס שלי? לא הבנתי. אחי, אתה רוצה טרייד לג'יט או לא? אמרתי לך שאני רוצה להחזיק אותו. אני רוצה טרייד לג'יט, אחי, אתה רוצה או לא? אני גם רוצה טרייד לג'יט, אבל קודם כל אנחנו צריכים לתת הימנעות זה לזה, אוקיי? שט, הוא אפילו לא שם לב איפה אני, ובום, אחי, אני אוכל ירייה, יש פה משהו. אני רק כאילו ליד הבריין רוטים שלו, ובום, אחי, אני אוכל פה פגיעות מימין ושמאל. אני רוצה את הקרוסדילה קרוקודילה ואת ה-6-7, אפשר לעשות על זה טרייד? אוקיי. אוקיי, ארי, אני מחכה פה, אתה יכול ללכת לבייס שלי? לפני שאני הולך לבייס שלך, אני רוצה לראות את השכפול אי שלך. אפשר, אבל אי אפשר לעשות לך סקאמים? הכל מאלוהים, יש לי כוח אלוהים, אם אתה מנסה לגנוב לי, אתה פשוט לא תצליח. הבנתי. למה זה תמיד קורה לי, אחי? אני כל כך מרוכז, אני בטעות שמתי את זה לעצמי. אחי, אני לא יוצא מהבייס, אתה רוצה? אני בא שתרים את
יאול 10 אז תעלה לקומה השלישית שלי, אל תצא מהבית, תעלה לקומה השלישית שלי, תפסיק לעמוד על הקרוקודיל שלי. אחי, אני לא עומד לך לקרוקודיל. עכשיו אתה עומד לי על התיק 7, נו, מה אתה בא להסתלבט עליי? איך אתה רואה אותי, אחי? איפה אתה? איך אתה רואה אותי? יש לי מצלמות נסתרות בכל מקום. אתה יכול בבקשה לבוא לעשות רייד? אני רוצה לבוא לעשות רייד, אבל תעלה לקומה השלישית שלי. יש לי מצלמות, לא, אתה יורד. למה אתה יורד? עליתי. אני הרגע ראיתי ששמת שכפול בקומה הזו. אחי, עליתי. יש לי עיניים בכל מקום, אוקיי? אני רואה עכשיו שכפול ליד התיק 7, אני רואה אותך בקומה השלישית, נכון? אני מכחיש, אחי. לא! למה דפקת לי שם? בואי תיזהר, פעם הבאה אתה תהיה בבעיה. אתה... אני יכול למכור את ה-6-7 ואז להגיד לו, אחי, אני לא יודע על איזה 6-7 אתה מדבר. כמו שהוא עשה לי עם הפופ עוצמות, אתם רוצים שנעשה לו הפוך על הפוך? אחי, אני לא יודע על איזה 6-7 אתה מדבר. מעולם לא הרמתי 6-7. אתה לא יודע על איזה 7 אני מדבר. אתה יכול להיכנס אליי, אני לא יודע על איזה 6-7 מדובר, באמת. אנחנו נתחיל ככה, אתה מוריד את החתול לקומה השנייה כמו שסיכמנו בטרייד הראשון. אחי, חתול בקומה השלישית, נוח לו פה, יש לו פה מיזוג, ממוזג, הוא אוהב לבד, הוא אוהב סוליק אותם. למה לעשות עוד סקם? לא לקחתי כלום. עכשיו תעשית לי מה? סקם. על מה דפקתי רק כלום? שד, אני... מה זה? מה זה? מה זה? אימא'לה! עברתי לפחם, אחי, מה זה? אתה יכול להפסיק עם זה? אחי, זה מרגיש לי שכל הבית... מה אתה מסתגר לי לבית? אתה יכול להפסיק עם זה? אין הפסקתי. אתה יכול לעוף לי מהבית? כן, אחי. גרייפוס מדוסי. אתה סקם יאבן! לא, אני לא דפקתי לך סקם, אחי, זה לא אצלי. זה נעלם, אתה טוען. זה דברים נעלמים במשחק הזה, משהו מוזר. אני לא יודע אתה איפה רוצה טרייד? הגרפוס מדוזי שלך. הוא אתה לא רוצה אצלי. טרייד? הגרפוס מדוזי שלך כבר לא אצלי, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אוקיי, הגרייפוס מדוזי שלי לא אצלך, אתה רוצה טרייד או לא? בכללי. בוא, אתה רוצה לראות משהו מצחיק? נו, מה, תראה לי משהו מצחיק. זה דבר מאוד מצחיק, אוקיי? נו, מה מצחיק? כל שנייה אף, למה אתה כל שנייה אף? קייסדיה קרוקודילה. מה קרה? עוד סקם, אתה יודע שבלחיצת כפתורים אני רוצה, אני יכול לדעת הכל עליך? מה זאת אומרת? אתה תראה, בוא נעשה טרייד קודם כל. מה קרה? המיאולת! הבנתי אותך. ואכלת עוד סקם! אתה נופל בפיתוי, תקשיב, אתה כמו דגה. וואלה, לא מצחיק, אתה תהיה בבעיה רצינית, אתה תהיה אני בבעיה. אומר לך, אתה כמו דג, אתה מכיר איך דגים ככה עם חכה? זורקים להם פיתוי ואז עושים טו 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 טו. הבנתי. קודם כל אחי, אני מכחיש כל קשר לקרוקודילה, אני לא יודע איפה הוא נעלם. אתה רוצה להחזיר בדרך הקלה או שאתה... אין לי מה להחזיר כי הקוואסדילה לא אצלי אחי. אוקיי, עכשיו אני בודק מי אתה, בוא נראה מי אתה. הנה, כל הדברים קפצו לי, הלך עליך. איזה דברים קפצו לך? טוב, דה כהן, אני יודע שאתה תוריד את הוויסנג'ר. מה אמרת? אני יודע שאתה עידן דה כהן. בתוכנה רשום לי שאני אקריא את כל כאילו הפרטים, או שאתה מעדיף לשים העתק ללייב, ששמעתי שאתה כנראה בלייב. אז ראית בלייב, אתה בלייב. אני לא הייתי בלייב, הכל רץ לי על התוכנה. איזה תוכנה, אחי? מה נשמע נעים מאוד, כהן. יפה. קודם כל, כל הדברים שלקחתי לך, אחי, אכלת עליהם סקאם וסקאם. אתה הצ'יטר הכי כושל אוקיי, שראיתי אבל- בחיים שלי. ואם אתה תדבר לא יפה, אני הצ'יטר הכי בלחיצת כושל שראית כפתור, בחיים שלך. בלחיצת כפתור דואג שאתה מקבל בן אייפי מהמשחק הזה, סמי בהכנס מוכן אוקיי, לתת בוא לך נהייתי בן. במשחק, אתה רק קרוב לריפורט, אני מפרסם לכולם איפה אתה גר. בוא רוצה שתקרא לייב, אני אומר לך דברים. לא, אתה נרגע. כן, כן, כן. בסדר? אתה עושה טריידים בשרת שילדים קטנים משחקים בו, ואתה עושה להם סקאמים עם אוקיי. צ'יטים ואתה מפחיד אותם. כל הבייס שלך אתה לקחת בצ'יטים, ואני אומר לך אחי, אתה עכשיו בלייב, אז בוא נירגע, בסדר? אתה רוצה שכל הדברים שלך יפרסמו מול כל הלייב? כן, כן, אתה בטוח שאתה אומר כן, את זה. אתה בטוח. להתחיל עם המספר? תקריא לי אותו, נו הנה אני במיוט, דבר, תקריא, אני שומע. כן, אני לא יודע מי זה הבן אדם הזה, וזה כנראה מישהו שאני מכיר. רגע, אמרת שאתה יודע איפה אני גר, נכון? נכון, אמת, אני יודע איפה אתה יופי גר. אחי, אתה יכול לבוא לביקור? למה? אני אבוא לך בביקור עם כמה אנשים, אל תדאג. מה אתה אומר? אז אני אומר לך שאתה תשקול מילים כי אתה בלייב. אתה מכיר, אתה יודע מה זה דוקסים? אתה עשית, אז אתה אומר שאתה עושה דוקסים. אתה הרגע הודית שאתה עשית עליי דוקס. אתה מודה שעשית עליי דוקס, אתה בטוח. אתה יודע את המשמעות של מה שאתה אומר עכשיו? חד משמעית. אתה חושב שאתה מפחד, אני בכל הקהילה של כל הדוקסרים הכי טובים בארץ. תיזהר על המילים שלך, אחי. אוקיי, אתה בטוח. במילה אחת לא במקום, אני מקריס לך את הבית, חבל. אז הנה, אתה בעצמך אמרת שאתה יודע הכתובת שלי. רגע, אני יכול להגיד לך משהו אחרון, בבקשה, רק תן לי להגיד. למה אתה לא נכנס למשחק, אבל אתה יכול להיכנס למשחק? אני רוצה להגיד לך משהו אחרון. שמעתי מה נמתחת על ידי אליה.
מה... למה הוא בורח מהשיחה? מה הוא אמר עכשיו? לא, אני רוצה להבין אם שמעתי טוב, אם שמעתי נכון, אחי, אני שמעתי נכון? כנס לשיחה אם אתה בלייב, כנס. מה אמרת? נמתחת על ידי אליה, נמתחת על אליה, ידי מי זה אליה. אליה? ביי. מי זה אליה? אליה הספק שלי? הספק שלך, כן? אתה מנסה כאילו להאשים את אליה, אחי? מה אתה חושב שאתה... לא, הבנתי. אני ואליה מתחנו לך את החיים, באמת. אליה שלח אותך לעשות את זה? אליה שלח אותי, אמר לי הכל. אליה נתן לך את המספר טלפון שלי? לא אמרתי כלום. אליה! איפה אליה מתוק? אליה? מה שלומך אליה? הלו? אני הייתי עכשיו בטרייד עם מישהו שעשה לי צ'יטים, הוא כאילו ברח מהשיחה אחרי שהוא הבין כבר שהוא בבעיה רצינית ואמר לי נמתחת על ידי אליה. אליה זה עוד מישהו שמתחזה אליך כמו הטרייד שהיה לי? לא, אני לא חושב. אתה מתחת אותי אליה? כן. מה עובר על אמא שלך? אליה, מה יש לך אחי? תגיד לי מה, אתה מטורף אחי? מה אתה... מה? אחי, צרף לי את הילד הזה לשיחה, אתה יכול לצרף אותו לשיחה? מה אומר? יואו. מה, מתחת אותי? בוא נעשה אנדנדינו, אתה או אליה, קודם כל מי הדברים מקבל שלי. לא, אנדנדינו, סוף הלקה. תסביר לנו את הדברים קודם כל. וואי, הם באמת אחי, מכרתי אותם. אל תמתח אותי בחיים. מה זה מכרת? מכרתי אותם. אליה, אתה רוצה את ההוטספוטים? ההוטספוטים שלי אצלך, כנס לבייס שלי עכשיו. תגיד לי, אתה רוצה טרייד על החתול אליה? אני אלך את כל הבן שלי על החתול. אתה רוצה את החתול טאקו הזה לאינדקס שיהיה לך? אתה רוצה אותו אליה? אתה רוצה צ'אט? אני אביא לאליה צ'אט. אתה באמת לוקח לאינדקס ואתה מחזיר אליה? מחזיר. אוקיי, אתה מחזיר אליה? יאללה, וואלה, מגיע לאליה צ'אט. ריספקט אליה, אליה מכבד אותך. איפה אתה אליה? וואלה, ריספקט אליה צ'אט. W אליה, אחי. אליה מקבל... רגע, אני בא. אני לא לוקח, אני לא לוקח. יאללה, תחדש, אחי, מה תחדש אתה אליה. עושה? תחדש אליה על החתול מה אתה לאינדקס. עושה? מה? לא הספקת לקחת את החתול לאינדקס. וואי, הדרקון שלך אצלי גם. אכלת הכל סקאם טוב. יצקאם. טוב, אליה, נראה לי אני הכל מוכר את טוב, הדרקון. אליה, נראה לי אני מוכר את הדרקון. תיזהר ממני. אחי, מה, צ'אט, מה? אחי, מה זה לכבד תכבד, את נו, המתיחה? אסור מתיחות. טוב, אליה, קח אותו. אני מצטער עידן, פעם הבאה אני אקח את המיאול, תיזהר ממני. אתה בטוח, סגור אליה. אם מישהו עושה סקאם למישהו, מה עושים לו? סתם קטקן. אז מי שעושה מתיחה אליה, מה הוא מקבל? מה הוא מקבל? מתיחה, גט, מתיחה. אח שלי, אל תעצום את העיניים, אני מבטיח לך אליה, שאתה לא תדע מאיפה זה יבוא לך. אני אישית לוקח פרויקט לעשות לך מתיחה, מותר לי?